איזה כיף לחיות בישראל. יש כל כך הרבה דברים הזויים. במיוחד כשאני אומר הזויים, אני ממש מתכוון להזויים ודבר. טוב, עזבו את זה. אז יש איזה משהו משנת 2009 לילדים קטנים, ואני רוצה להראות לכם את זה, וזה עומד להיות ממש מצחיק. אז בואו נראה את זה. What the fuck? הסלייד שמה, וזה הכותרת המפגרת הזאת. יעל, נעמי ודניאל, 3 חמודים מרחוב זרובבל. יעל, נעמי ודניאל, 3 מרחוב זרובבל. הנה זה מתחיל. what the fuck? מה זה הדבר הזה? להם לשמוע. יעל, מה את לובשת? איפה החיתול שלך? כבר אין לי חיתול. יש לי תחתונים. לא, אוי, לא. הראיתי תחתונים של ילדה, רק לא זה. יוטיוב יתנו לי קנס. אוי, אני חושב שיש לי קקי. קקיצה! קקיצה! זה פתאום יוצא. כן, איזה סוף נהדר. טוב, לגבי זה, מישהו הכין לי אינטרו ואוטו על זה. תגידו לי מה דעתכם על זה. אוקיי, וזה יהיה בסרטון הסרט. יאללה ביי, כנס כזה. So we're caught up in drama.